בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים מכון התרבות הרומנית, תל אביב, ארגן את האירוע אודות המוזיקה ושירה עם המלחים ולדימיר סקולניק, במסגרת הסדרה המקוונת "קפנר הרומנסקה". האירוע התרחש ב-16 ביולי 2020 בעברית וברומנית, ושודר בשידור חי בעמודה פייסבוק הרשמי של יצ'רת תל אביב. האורח היה המלחין הישראלי ממוצא רומני, פרופסור דוקטור ולדימיר סקולניק. בדיון עם מנהל יצ'רי תל אביב מרטין סלומון, המלחין הישראלי חקר את הקשר בין המוזיקה לשירה, ליתר הדיוק, את דרכי השילוב האומנותי של יצירותיהם של משוררים רומנים גדולים, כמו לוסיאן בלאגה, מיכאי אמינסקו, ג'ורג'ה טופרצ'אנו, אנה בלנדיאנה, במוזיקה שלו, והשיטות בהן המלחין מאחד את מוזיקת השירה עם מוזיקת הצלילים. מלחין יצירות רבות לכלי סולו שונים, קולות, הרכבים קמרים ותסמורות ולדימיר סקולניק ומחברם של מספר ספרי מחקר למוזיקה. בוגר אוניברסיטה הלאומית למוזיקה בבוקרשט, ולדימיר סקולניק, קיבל את הדוקטורט שלו מהאוניברסיטה העברית בירושלים. מלחין, מוזיקולוג, פסנתרן ומורה, סקולניק, הוא חידש בתחומי עיסוקו, ומפתח סוגים שונים וחדשים של תהליכי קומפוזיציה. שמשלבים אסימטריה וסימטריה בזמן ובמרחב. בתור מוזיקולוג בנה ולדימיר סקולניק שיטת מחקר אותנטית במוזיקה עכשווית, תוך שימוש במושגים מתורת הקהל. כמורה הוא המציא כמה שיטות ומערכות חדשניות הקשורות לתחומים שונים. המוזיקה שלו נבחרה בפסטיבלים בינלאומיים יוקרתיים של מוזיקה עכשווית. בשנים 2004 ו-2017 הוענק לו לא פרס ראש ממשלת ישראל למלחינים. מנהל המכון התרבות הרומני תל אביב, מרטין סלומון, דיבר על עבודתו בריאיון עם לוציה טודור מהטלוויזיה הציבורית מרומניה. הדיפלומט מרטין סלומון הוא מנהל יצ'רי תל אביב מאז 2018. ל"איצ'ר"י תל אביב הייתה תקופה ארוכה טובה מאוד, עד להתפרצות מגיפת הקורונה. בשנים 2018 ו-2019, המרכז התאים את עצמו לשידורים דיגיטליים מתפתחים. בשנת 2019 חגג מכון התרבות בתל אביב 15 שנות קיום, כשהוא מציין את הרגע באירועים רחבי היקף נזכר סלומון. החגיגה כללה את האופרה אירופה מוזיקלית בעמקה בירושלים, שהוקדשה לרומניה, שאז הייתה הנשיאה התורנית של מועצת האיחוד האירופי. את פסטיבל הקולנוע הרומני בישראל ואת פסטיבל רחוב הרומני בזיכרון יעקב. אחד השיאים הייתה הגאלה של האופרה הרומנית שנערכה ביום העצמאות של רומניה בתיאטרון ירושלים לצד הדלקת תאורה מיוחדת בבניין העירייה בתל אביב, בצבעי דגל הלאום של רומניה שחגגה את יום הלאומי בראשון בדצמבר. בחלק הראשון של 2020 היו לנו כמה אירועים חשובים. יום התרבות הלאומי ב-15 בינואר נחגג יחד עם שלושה מהשחקנים הישראלים המייצגים ביותר ממוצר רומני. ליה קינג, ניקוניטאי שלמרבה הצער נפטר בינתיים, וטריקי אברמוביץ'. ביום ההנצחה הבינלאומי לזכר הקורבנות השואה ב-27 בינואר, הולגן דופלקס היסטורי ספרותי בתל אביב ובנהריה, עם ההיסטוריון אדריאן צ'ופלנקה והסופר קטלין מיכילק. שניהם דנו בנושא שואת יהודי רומניה. בתחילת מרץ, זמן קצר לפני נעילת קוביד-19, התארגן מופע תיאטרון בשם 1919, המשימה המלכותית בפריס, המוקדשת לאישיותה של המלכת מריה מרומניה לרגל יום האישה הבינלאומי וגם ליום הפרנקופוני. מאז ה-15 במרץ, רוב האירועים שנקבעו לחודשים מרץ-ספטמבר 2020 בוטלו או נדחו. איצ'רי ביטל כמה אירועים שלא ניתן היה לתאם מחדש. אירועים אחרים שתוכננו לשנת 2020 התרכזו בתקופת אוקטובר-דצמבר, ביניהם פסטיבל זיכרון יעקב, רחוב רומני, שבוע הקולנוע הרומני בישראל, מופעת האופרה, תיאטרון בירושלים, המוקדשת לפרויקט עם הבירת התרבות של אירופה 2021, אמר מנהל איצ'רי תל אביב: אנו מנסים לשמור על השתתפות בפסטיבל הקולנוע בהתחשב הן בהצלחה הבינלאומית של הקולנוע הרומני והן בהתעניינות הגוברת של הציבור הישראלי בסרטים רומניים, הוסיף מרטין סלומון. הכי חשוב הצלחנו להתאים רבות מהתוכניות המסורתיות לפלטפורמות דיגיטליות, כך התארגנו מאז שננקטו אמצעי הבידוד והעברנו אירועים אך ורק בסביבה מקוונת, שאותם אנו מעבירים בשידור חי בעמוד הפייסבוק, בערוץ היוטיוב או בפלטפורמת זום. כאשר איצ'רי תל אביב הייתה הראשונה מבין כל 19 נציגויות של איצ'רי בעולם בנושא זה. החל מ-15 במרץ היינו גם הראשונים שהעברנו את הקורסים בשפה הרומנית באופן מקוון, כאשר התלמידים הרשומים כבר קיבלו אפשרות להמשיך ללמוד את השפה הרומנית מרחוק, באמצעות יישומי למידה אלקטרוניים. לפני חודשיים חידשנו את סדרת התערוכות האומנות במטה איצ'רי תל אביב כשאנו פותחים ומציגים ברשת דרך סיורים וירטואליים הזכיר מרטין סלומון. <מת> קהילת הישראלים יוצאי רומניה נמצאת בנקודת מפנה. ועליה לבחור בין ההכחדה להישרדות בצורה אחרת, שבה למרות ששפת ההתקשרות לא תישאר בהכרח השפה הרומנית, זהותם כילידי רומניה, השורשים התרבותיים הרומניים ימשיכו להתקיים באמצעות איצ'רי תל אביב, המרכז שתורם רבות להגשמת תוכנית זו בטווח הקצר והבינוני. עלינו להסתגל לסוג חדש של דרישות ולמשוך את ילדיהם של יוצאי רומניה לתוכניות יצ'רא. אנו עושים זאת באמצעות תוכניות שהוצבו במיוחד עבור קטגוריה זו של הציבור, המכירה את רומניה לא רק מסופרי ההורים והסבים. הם דוברי רומנית, בני הדור השני והשלישי לאלה שהגיעו לישראל מרומניה. זה קהל צעיר ופעיל שיש לו שורשים רומניים ומרגישים קשורים ונמשכים לתרבות הרומנית. בשבילם אנו מארגנים אירועים, כמו בית קפה הרומני, בשפה העברית, כך שאנו מגיעים לקהל שלא הגענו אליו בעבר, סיכם מנהל איצ'רי תל אביב בריאיון לטלוויזיה הציבורית של רומניה.